עמוס, עכשיו אנחנו הולכים לתערוכת צהל שלנו. אני מקווה שתאהבו, אז כן. כמו שאתם רואים, זה מרכבה סימן 4. זה נמר. כמו שאתם רואים, אתם מוזמנים לקרוא בזמן שאני מראה לכם. פה זה מנת"צ, תראו איזה מגניב. ובהמשך אתם תראו עוד דברים, אז יאללה פה. כמו שאתם רואים, זה F16 ברק, וזה ממש מגניב כמו שאתם רואים. אז כן. עכשיו אנחנו רואים סרט בתלת מימד. אני הזמנתי שוקו, התחלתי לשתות אותו, ורוזה לך נוטלה, אז כן. חברים, אז עכשיו אנחנו בדרך למעלית הזמן, שזה סרט בארבע מימדים כזה, אז אני לא יודע אם אני אצלם לכם משם, אז כן. חברים, אז עכשיו אנחנו בדרך לכותל המערבי, כמו שאתם רואים, ואנחנו על מין קולנועית כזאת, אז כן.
וגם חברים, אני ממש מקווה שנהנתן. תכתבו לי למטה בתגובות איך היה הוולוג, ואם אתם רוצים עוד כאלה, בתאריך השלישי לאוגוסט, לכבוד יום הולדת שלי, יעלה כאן סרטון שאלות ותשובות, אז אתם מוזמנים לכתוב לי בתיאור כל מיני שאלות ודברים שלא ידעתם עליי. אם אין לכם חשבון יוטיוב ואתם לא יכולים לכתוב, אתם מוזמנים לכתוב לי בעמוד האינסטגרם שלי. אז אני הייתי אומר לבי בעוד סרטון חדש, אם נהנתם תירשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון ותלחצו על כפתור הלייק, וכמובן אם אתם רוצים לדבר איתי באופן אישי, לשאול אותי שאלות, לתת לי טיפים וכל דבר אחר, אתם מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם שירשום בתיאור.